שלום, אני מאיה. אני מורה לביולוגיה בחולון, בישראל, מלמדת בתיכון, כיתה י', י"א, י"ב. למה השתמשתי בטיים? כי רציתי להלהיב את התלמידים על נושא שהוא בדרך כלל לא מלהיב אותם. אקולוגיה זה לא נושא שילדים כל כך מתלהבים ממנו, ובמשך שנים חיפשתי דרך מעניינת, מרתקת ללמד אקולוגיה, ובזכות טיים מצאתי את הדרך הזאת. טיים הופך את הנושא של אקולוגיה לחי, לנושא חי, לנושא אמיתי, אקטואלי, משהו שאפשר אפילו להשפיע עליו ברמה גלובלית, אפשר להשפיע עליו ממש בכמה מידות יותר בנושאים אחרים, ככה הם הרגישו לפחות, והם הרגישו שזה מאוד רלוונטי להם, לא רחוק מהם.